אני מאמין שמה שיקרה פה במשחק יהיה לטובתי. גם אם אני אנצח במשחק הזה, וגם אם לא. בעזרת השם, לזכות במיליון ולתת אותו לגרושתי ולילדים. הספר שאני הכי אוהבת זה החוף. אני מגיעה להישרדות, פשוט לחיות את הספר שלי, פשוט ככה. אני לא זקנה, אבל אני בת 44, פתאום אני אומרת, ואם הגוף שלי לא יעמוד בזה. לכולנו יש חסרונות. את החיסרון שלי רואים, יש את אלה שנכנעים לחיי המסכנות, ויש אנשים כמוני שמחליטים שמפה יש הזדמנות חדשה. ידרכו בקרוב השורדים. על מנת לשרוד יהיה להם להשאיר מאחור את כל מה שהם חשבו שהם יודעים על המשחק הזה. כי בקרוב הכל עומד להשתנות. 52 יום, 25 מתמודדים, רק אחד שורד.